לא בגלל שהיוונים הם הראשונים לחשב את תנועותיהם של גופי הטבע השונים, או להרהר במקור של הטבע או של דברים בטבע, אלא בעיקר בגלל שהיוונים ניסו למצוא איזושהי סכמה חשיבתית שיכולה לארגן היטב את מה שאנחנו רואים בטבע. לפני היוונים היו לנו את הבבלים למשל, כן, שהיו אסטרונומים מעוללים. אנחנו חושבים גם למשל שהרעיונות של תצפית אסטרונומית ושל טבלאות אסטרונומיות מתחיל לכאן שהוא או אצל הבבלים או אצל הסינים. תכף נדבר גם על הסינים. אבל הבבלים, בטח מסיפורי התנ״ך, אתם מכירים את סיפורי אברהם אבינו, שיש כאלה שמייחסים להערות עליו, שתסתכל על הכוכבים, ושהוא היה גם סוג של אסטרונום שבא מאזור בבל. אבל הבבלים היו עסוקים עד צוואר בשאלות של תנועת הכוכבים. הם הצליחו בשלבים מאוד מוקדמים לתאר בצורה מדויקת את תנועתם של כוכבי הלכת, את מרבית כוכבי הלכת, ולהניח אותם בסוג של טבלאות שגם במבחן הזמן הן לא נתפסות כלא מדויקות. זאת אומרת, היכולת שלהם לארגן את הידע של תצפית הטבע הייתה בכלל לא רעה. אבל זו הייתה יכולת שהתמצתה בשאלות של טבלאות ושל דאטה. זאת אומרת, יש לנו דאטה של הכוכבים, אנחנו יודעים איכן הם נמצאים בזמנים מסוימים, אבל לא הרבה מעבר לזה. הסינים עשו דברים דומים. כפי שאמרתי בשיעור הקודם, הם הראשונים למעשה שהמציאו, אם תרצו, את המוסד המדעי הראשון בהיסטוריה, שהוא מצפה כוכבים, שהוקם בסמוך לארמון הקיסר, ותפקידו היה שוב לעשות תצפיות על הכוכבים, לסדר טבלאות, לחזות בעיקר את הליקויים, ליקוי החמה וליקוי הלבנה, על מנת ש... הדבר ישרת את התרבות הפוליטית שמניחה שהקיסר הוא בין השמיים, כן, ויש ביכולתו, מאחר והוא בין השמיים, לגלות, לחזות את השינויים שבטבע. זה בטח מרשים את הנתינים. גם המצרים, כידוע לכם, היה להם עניין גדול בכוכבים, באסטרונומיה, וגם בשאלות של לידת היקום. שאלת לידת היקום הייתה שאלה ש... תבדקו כמעט את כל המיתולוגיות, ונניח שהמיתולוגיות הן כולן יצירה שקדמה לעליית הפילוסופיה היוונית, בין אם היא מיתולוגיה הודית, מיתולוגיה יוונית, מיתולוגיות אפילו אינדיאניות באמריקה, כמעט כולן מתחילות עם מיתולוגיות מצריות, כמעט כולן מתחילות עם סיפור הבריאה. נכון, אנחנו רוצים לדעת איך העולם הזה נוצר. קשה מאוד למצוא מיתולוגיה שמניחה שהעולם הזה היה קיים תמיד. כן, יש רוב המיתולוגיות מניחות את לידתו של העולם, אם זה מתוך, תמיד זה מתוך כאוס, כן, משהו שעושה סדר, תמיד זה מתוך איזה שהם זיווגים של אלים, אבל בסופו של דבר סדר הטבע הוא סדר שהתפתח לאורך הזמן על פי המיתולוגיה. ההודים למשל, גם הם היו עסוקים במדע, כן, והם לא היו עסוקים רק במדע במובן של... תצפיות שאנחנו יודעים שגם להם היה מצפה כוכבים, לא מרשים כמו של הסיני, ואנחנו יודעים שמבחינה פילוסופית הם שאלו שאלות שקשורות בטבע, אבל אולי התרומה העיקרית שלהם, המשמעותית שלהם, לסיפור הזה של פילוסופיה, של המדע, של מדע בכלל, הייתה דווקא בתחום של מספרים. אתם מכירים את המספרים שאתם משתמשים בהם, נכון? אלה מספרים ערבים. אנחנו קוראים להם מספרים ערבים, כי הערבים היו הראשונים שהציגו אותם לעולם המערבי, לאירופה. עד לאותה הרגע באירופה השתמשו במספרים רומים, או לפעמים גם בספרות אותיות יווניות. המספרים הערבים האלה, הראשונים שנטשו אותם היו הערבים עצמם, כן, שהחליטו לעבור למספרים שונים. והמספרים, ויש להם מספרים שונים היום, אני יודע שיש איזושהי מין תכונה כזו בעולם הערבי לחזור חזרה למספרים הערבים. אבל המספרים הערבים אינם ערבים. הם למעשה מספרים הודים. תחשבו למשל על האופן שבו אנחנו מייצגים מספרים בתרבויות האחרות, נגיד אצל היוונים, שהמספור היה מספור כמותי על פי נקודות, או על פי אותיות שאתם מכירים אותם, אלפא, בטא, גמא וכדומה, שעדיין שרידים שלהם אנחנו מוצאים אינסוף במדע. הרומים גם כן נתנו איזשהם ספרות שהייצוג שלהם הוא ייצוג כמותי. ברוב המספרים, בטח 1, 2, 3, אבל אפילו כשאנחנו מתחילים מ-4 ל-5, יש לנו ייצוגים כמותיים.
שאפשר לזהות סוג של כמות איתם. למה דווקא המספרים הערבים קסמו לעולם כולו? אני אראה לכם את המספרים האלה, כן? אתם מכירים אותם. נכון? למה המספרים האלה דווקא קסמו לעולם כולו? זה מאפשר מה? חישובים. זה הרבה יותר קל לחשב, נכון? למה אבל? אנחנו יודעים שזה קל לחשב ככה. כן, תנסו לחשב עם ספרות רומיות, כן, מהלכים פשוטים של פלוס. יהיה לכם מאוד מאוד קשה. למה קל יותר לחשב? כי כל ספרה היא עומדת בפני עצמה ולא כהוספה של משהו אחר אולי? כל ספרה היא מושג אבסטרקטי של כמות, נכון? וזה לא כמות באמת. קל לנו להתחיל להרכיב כמויות יותר גדולות מהמושגים האבסטרקטיים האלה. זה מה שחשבו רוב החוקרים, אבל הם טועים, גם אתה טועה. כן? הרעיון של עומד מאחורי הספרות האלה למרבה ההפתעה, הוא גם כן רעיון כמותי. ואני מספר לכם את זה לא כדי... המיקום של הספרה. לא המיקום של הספרה, תסתכלו על המספר. אני מספר לכם על זה כי זה משמעותי להבין מהלך הבא של מה שהיוונים אחרי זה יעשו. תסתכלו על המספר הזה, הוא מייצג כמות, הוא מייצג כמות של זווית אחת. אחד, זו זווית אחת. שתיים, אלה שתי זוויות. שלוש, זה שלוש זוויות. את הארבע, חמש, שש הם כותבים בצורה כזו שכל אחד מהם ממספר זווית. עכשיו, למה זה מופלא? כן, מכיוון שרק בשיטה הזו אפשר לדבר על מספר שייצג את הכלום. כן, רק ככה יכל להיוולד הספרה אפס יכלה להיוולד. כי אפס מייצגת אין זוויות. אם אני יווני וזה כמויות, אני לא יכול לחשוב על מספר, איזה סימבול פיגורטיבי שיתאר את הכלום. אם אני רומאי, אני לא יכול לחשוב על מספור שיתאר את הכלום. אבל ההודים לפני כולם חשבו על הכלום. כן, האם יש דבר כזה כלום? עין, נדה, אפס, ריק, דבר שלא מייצג שום דבר. הראשונים שחושבים על המושגים האלה, כמו שאמרתי, הם ההודים, והמספרים האלה מתגלגלים אלינו. המספר אפס הוא משמעותי לא רק בגלל שהוא מייצג את הכלום, כן, הוא גם מייצג נצחיות. מדוע הוא מייצג נצחיות? כי זה עגול, כי זה תנועה עגולה. תנועה עגולה היא נצחית, היא לא נעצרת. אין להתחלה, אין לסוף. כן, ברגע שמשהו נכנס לתנועה מעגלית, הוא זז. הוא ממשיך לנוע ככה לנצח. אם הייתה תנועה משולשת, הוא היה נעצר בקודקוד ההוא, עושה סיבוב, מעיד את הקצב שלו, ומגביר שוב את המהירות, כי יש שם סיבוב משמעותי, נכון? אנחנו לא חושבים שתנועת הכוכבים היא תנועות של האצה, כן, והאטה. נכון? מהירויות קבועות. ואם זה מהירויות קבועות, חייבת להיות צורה שתחזיק סוג של מהירות קבועה, כזו. כן, תזכרו שגם צלב הקרס נולד בהודו, וגם הוא ייצג תנועה נצחית, כן? זה בדיוק היה הרעיון שמשך כל כך את הנאצים בסבל הזה. אבל ההודים תורמים את התרומה המשמעותית הזו למדע, כן? והיוונים נמצאים באיזושהי נקודה בהיסטוריה, כן? שבה הם יכולים מצד אחד לראות את מה שעושים הבבלים, או מה שעשו הבבלים. תזכרו שהבבלים הם שכנים שלהם. כשאנחנו מדברים על יוון, זה לא רק אתונה, ולא רק האיים היוונים שאנחנו מכירים היום, זה גם חלקים גדולים מטורקיה של היום. אז הבבלים הם שכנים שלהם. כן? יתרה מכך, אנחנו יודעים שרבים מהפילוסופים היוונים, אולי אפילו אפלטון בעצמו, טיילו לא רק לסירקיוז, כמו שאפלטון טייל, אלא אפילו למצרים. ישנו אפילו ספר של ברנל, שהוא ספר מאוד רדיקלי, הוא נפטר אגב לפני שנה, ההיסטוריון הזה שנקרא בלק אתן, שבו הוא טוען שבכלל כל הפילוסופיה היוונית היא אפריקאית, וכל הפילוסופים היוונים למעשה באו ממצרים ומאפריקה. זאת אומרת, השילוב של היוונים עם התרבויות בסביבה הוא שילוב מאוד אינטנסיבי. הם רואים את הבבלים, יודעים מה הם עושים, הם רואים את המצרים, יודעים מה הם עושים, והם גם מגיעים עד ל... הודו, בעקבות המסעות, כמובן, מסעות הכיבוש של אלכסנדר. מה שתורם בצורה הכי משמעותית לטרנספורמציה של הפילוסופיה היוונית מהפילוסופיה הפרסוקרטית, שעסקה בעיקר בשאלות של לידת היקום, החומר שממנו עשוי היקום, קוסמולוגיה, קוסמוגוניה, שאלות של מתמטיקה ושפה. הפילוסופים שאנחנו מכירים זה הרקלידס, פרמנידס, יש לנו את פיתגורס, אלה כולם הקדימו את סוקרטס בכמה שנים.
וכשמופיע סוקרטס או אפלטון, תלמידו שמעביר לנו את דבריו של סוקרטס, הוא מתחיל לשאול שאלות חדשות לגמרי. לא ממה עשוי היקום ולא כיצד הוא נולד, אלא מהו טוב, מהו יפה, מהו צודק. וכששואלים שאלות של ערך, הדרך שלך לייצג את שאלות הערך היא אך ורק באמצעות איזה שהן אקסיומות פילוסופיות, כן? שיסבירו את הערך הזה בצורה קבועה. אנחנו תכף נראה למה הכוונה. בבקשה? זה סוקרטס? לא, זה סוקרטס אפלטון, כן. הפילוסופיה הסוקרטית, מסוקרטס ואילך. ומה שחשוב הוא שהיוונים מקבלים את הרעיונות האלה, זו הערכה שלי, אני לא מכריח אף אחד לקבל אותם, בזכות הפרסים. כן, כי הפרסים ברגע הזה מבחינה היסטורית זו הדת היחידה, יש להם את הדת היחידה בעולם, הדת הזורואסטרית, שטוענת שמה שמרכיב את היקום, אפרופו השאלות הקוסמיות האלה, הקוסמוגוניות, זה למעשה אל טוב ואל רע שהם אלים קוסמיים, והמאבק ביניהם הוא זה ששומר על האיזון בטבע. היוונים לקחו את הרעיון הזה ותרגמו אותו לפילוסופיה חדשה ולהגיד מהו באמת טוב, מהו יפה, מהו צודק. אני בכוונה מדגיש את זה כי אתם תראו בפילוסופיה של הטבע של אפלטון שהיא איננה רחבה, לבטח לא כמו של אריסטו או של הפילוסופיות האחרות שאפלטון כתב, זו פילוסופיה של הטבע שהיא מאוד אסתטית. יש הרבה פילוסופים שטוענים עד היום שהטבע חייב להיות יפה. ההסברים חייבים להיות אלגנטיים. יש הרבה מדענים שיגידו לכם למה זה משכנע, כי ההסבר הוא אלגנטי. מה זה הסבר אלגנטי? זה הסבר שהוא יפה. מה הוא יפה? תכף ננסה לדון בכך. אבל מה שחשוב הוא שהיוונים נמצאים בצומת התרבותית הזו. הם רואים את הבבלים, הם רואים את הפרסים, הם מגיעים עד להודו. הם רואים את המצרים, והם לוקחים את כל הדברים האלה ומשליחים את הרעיון שלהם מגיאומטריה על כל הפילוסופיות האלה. הם אומרים, רגע, בואו נחשוב על הסדר של הטבע בצורה גיאומטרית. בואו ננסה להשליך את התנועות האלה שעשו למשל, שסקרו אותם ותיעדו אותם, הבבלים, בצורה כל כך מוצלחת ושמו אותם בטבלאות. בואו ניקח את הטבלאות האלה ועכשיו נזרוק אותם למרחב. בואו נראה איך זה מסתדר מבחינה צורנית, אם אנחנו רוצים לעקוב אחרי התנועה שלהם במרחב. ואז שאלות חדשות צצות. כן, והשאלות שצצות זה היסודות של הפילוסופיה של המדע, כמו שאנחנו מכירים אותם, וכפי שהם נולדו אצל היוונים. אתם רואים פה ציור של רפאל, אני חושב שזה 1506, האסכולה האתונאית, או כן, האסכולה האתונאית. אנחנו רואים פה כמובן נציגות של כל הפילוסופים באשר הם, והכי חשוב זה כמובן שני אלה שנמצאים במרכז, כן, שהם נמצאים במרכז הציור, במרכז תשומת הלב. כן, והדיון שלהם נראה כדיון החשוב ביותר. רפאל, בזכות יכולת פנטסטית כאומן, לתמצת לתוך פיגורות, גם סמלים וגם ג'סטות גופניות, מצליח להעביר לנו ממש על קצה המזלג את ההבדלים הפילוסופיים בין שני הפילוסופים הגדולים האלה. הראשון זה אפלטון, וסמוך אליו, צעיר ממנו, אריסטו. הם לא מסכימים. כן, הם כמעט לא מסכימים על כלום. אריסטו הוא תלמידו, והוא גם משלם על זה מחיר. כן, הוא לא נותן לו לרשת אותו ברשות האקדמיה, כן, ואריסטו מסתובב ומחפש לו ג'ובים כאלה ואחרים שמגיעים אפילו עד להיות המורה של אלכסנדר מוקדון, המורה הפרטי שלו. אבל תסתכלו מה רפאל עשה עם הציור הזה. תראו איך הוא צבע, איזה גלימה באיזה צבע הוא נתן לאפלטון. אתם חושבים שהוא בחר את הצבעים סתם? בגלל טעמים. למה הוא בחר אש לאפלטון? זה צבע האש. למה אש? כי אש תמיד עולה למעלה, נכון? אף פעם האש לא תרד למטה. לא תראו אש שנמשכת למטה. והוא גם מצביע על עולם האידאות שלו, כן? אנחנו צריכים לחשוב על עולם האידאות, על הרעיונות המושלמים, על הייצוגים המושלמים, האידיאליים של כל הייצוגים שאנחנו רואים פה. לצורך העניין, נגיד, יש פה כיסא ויש שם כיסא וכולנו יודעים שאלה כיסאות, כן? למרות שזה שונה לגמרי. אין פה ארבע רגליים, אל תגידו לי שכיסא זה רק ארבע רגליים. אין פה ארבע רגליים.
ופה יש ארבע רגליים, ואין פה משהו לכתוב עליו, ושם, ופה יש, ויש אפילו שולחנות שאם היה שולחן כזה למרצה, הייתי יושב עליו, כן, ולשבת עליו זה לא מספיק כדי להגדיר אותו ככיסא, ובכל זאת, באינסטינקט הראשוני שלכם, אתם תראו את זה, ותגידו את זה, ואני אגיד, תביאו כיסא, אתם תסתכלו על שני האובייקטים האלה, ותדעו שאלה כיסאות. מדוע? למה דווקא אלה תדעו שהם כיסאות? למה הם לא שונים בתכלית, שייכים לזן אחר, למין אחר לגמרי? למה אני אחשוב שאתה אדם והוא אדם? כן, הרי אתם שונים לגמרי, אתם לא דומים. כן, אתם לא דומים לפחות במראה, אבל יגידו אחרים שיש דמיון מורפולוגי פנטסטי ביניכם, או שאני יודע שאת אישה והוא גבר. כן, איך אנחנו יודעים את הדברים האלה? האם אנחנו מבחינים, בוחנים כל אובייקט על פרמטרים מסוימים כדי להכריע גבר אישה? האם אנחנו עושים בדיקת מין לכל אחד להכריע אם הוא גבר או אישה? אנחנו לא עושים את הדברים האלה. מה שיגיד אפלטון זה שיש לנו ייצוגים אידאים בעולם האידאות של כיסא. ונקרא לייצוג הזה בשם כיסאות. אוקיי? או בן אנוש. או למשל, החיגב שלך הוא לבן, נכון? בצבע לבן, והלבן שלך הוא לבן שהוא שונה מהלבן שלך, וגם מהלבן שלך. אבל אנחנו יודעים שכל זה זה לבן, אבל זה לבן בגוונים שונים. ייתכן וזה בגוונים שונים, כי אני רואה את זה מזוויות שונות, אבל בשבילי זה לבן. כי הם, כל הצבעים האלה מתייחסים למושג אידאי שנקרא לובל, נכון? לכן, אם אנחנו יכולים לסדר את כל הפילוסופיה על בסיס ערכים אסתטיים כאלה, כן, על ערכים רציונליים, האם אפשר, יגיד אפלטון, לסדר גם את הטבע בצורה כזו, ולתת לו משמעות מסודרת, פילוסופית, שיטתית, שתביא אותנו גם להבנה טובה יותר של איך הוא מתנהל. הוא חשב שאפשר לעשות את זה, הוא לא כתב הרבה על הפילוסופיה של הטבע, הוא כתב חיבור אחד משמעותי, שנקרא טימאוס, ומשם אנחנו ננסה לדלות לפחות את הרעיונות המרכזיים של, של אפלטון. אמרתי לכם שיש עולם של אידאות שזה עולם של כיסאות. ויש פה עולם שיש בו כיסאות. ההבדל המשמעותי בין הכיסאות לבין הכיסאות שאלה כיסאות שהם ייצוגים משתנים בזמן. כן? יכול להיות שהכיסא הזה יהיה כיסא שונה בעוד 50 שנה, הוא יהיה בלוי ביותר. כן, יכול להיות שיפרקו לו כמה חלקים ממנו, והוא קצת יהפוך להיות פחות כיסא. יכול להיות ששינויי הזמן יגרמו לכיסא הזה בעוד 100 שנה לשבש את דעתי ולא להיות בטוח שזה אמנם היה כיסא. אולי זה היה ראית אחר, אני לא יודע מה זה, כי איבדתי פה משהו כמה חלקים ממנו. הייצוגים בעולם הזה, בעולם התת-ירחי, שזה כל מה שנמצא על כדור הארץ, הם ייצוגים שנתונים בכוח החוקיות של היצירה והדעיכה. וזה כמובן קלוע בכף הזמן, ואלה הם דברים משתנים. מזה קשה לנו מאוד, קשה לנו מאוד להבין את הסדר של הטבע, יגיד אפלטון. כמו בשאלות האסתטיות האחרות, אם רוצים אנו להבין את הסדר של הטבע, עלינו לפנות לעולם הנצחי. והעולם הנצחי הוא תמיד העולם שנמצא מעבר לירח. לפחות כמו שאנחנו מכירים את הכוכבים. כן, בבקשה. שמך? אלירן. אלירן. לא הבנתי כל כך. איזה מהם? כי היו הרבה הסברים. לא הבנתי מה המשמעות. השתמשת בביטוי היצירה והדעיכה, אני יכול להבין את זה בצורה פשוטה, אני אשמח. יפה. כל החפצים, כל הדברים שנמצאים בטבע אינם נצחיים. בטבע שלנו, פה בכדור הארץ. שום דבר אינו נצחי. אתם, בכלל אף אחד מכם איננו נצחי, אני מקווה שאתם יודעים את זה כבר. כן? אף אדם לא היה נצחי, אין, אף צמח הוא לא נצחי, אף חיה איננה נצחית, כולם נוצרים ומתים. יש כאלה שיש להם סיכוי להיווצר והם לא נוצרים. זו בעיה קשה, נכון? תיקחו למשל בלוט. כן, בלוט שהתגלגל לו על האדמה, כן? עת שהוריד לו כמה בלוטים, בלוט שהתגלגל לו באדמה ולא נוצר ממנו כלום. הוא סתם בלוט, ייתכן מאוד אפילו שאיזה סנאי אכל אותו. והוא נשאר כלום, הוא רק בלוט. אבל יש בלוטים שהצליחו להיכנס קצת מתחת לאדמה ולהפוך להיות יצא אלון. איך זה יכול להיות? למה חלק מהם לא מממשים את הפוטנציאל שלהם, וחלקים אחרים מצליחים לממש את הפוטנציאל שלהם? זו שאלה טובה שאפלטון מנסה לדון בה כדי לטעון טענה על סוג של תנועה בטבע, שאנחנו נקרא לה תנועה של צמיחה, תנועה בזמן,
שבה משהו הופך מ פוטנציאלי לאקטואלי. אתם חלקכם רוקחים בפוטנציה, נכון? או יש רופאי שיניים בפוטנציה, או רופאים בפוטנציה. אתם עדיין בפוטנציה. יש סיכוי שתהיו רופאים, או רופאי שיניים, או רוקחים. כן, אבל יש סיכוי שלא תהיו, שזה יישאר כמו שזה. בין אם תעזבו את הלימודים, בין אם חלילה יקרה לכם איזשהו משהו, בין אם העולם יחליט לבטל את המקצוע הזה שנקרא רפואה. אבל אתם עדיין בפוטנציה. משהו דוחף אתכם לעשות דבר מה, כדי שיהפוך את זה למשהו אקטואלי. וזו שאלה, אני חושב שעד היום, עד היום מדענים מתחבטים בשאלה הזו של אפלטון, כן? מהו בדיוק הכוח, כוח החיים, שדוחף משהו מפוטנציאלי לאקטואלי? מהו כוח החיים? כן, מה היום אנחנו חושבים במדע, שאם נצליח למצוא את הקומוניקציה בין חלבונים, נחשוף את סוד, את הסוד של החיים, שזה הסוד הכי גדול. כן, מה דוחף משהו להיות משהו? כן, אין לנו עדיין את המכניזם הזה. יש כאלה מתמטיקאים ביולוגיים שמנסים למצוא נוסחה של דבר כזה. הם משוכנעים שהם יכולים לעשות לביולוגיה את מה שניוטון עשה לפיזיקה, שבאמצעות נוסחה אפשר לתאר כמעט את כל החוקים. בביולוגיה זה מאוד קשה, זה משהו מאוד מסתורי. והצביעו עליו עוד קודם, הויטליות של החיים. אין לנו מושג מאיכן היא באה. קשה לנו מאוד לתאר אותה בצורה מתמטית ומסודרת. אנחנו יכולים לתאר סיבות שקשורות בזה, אבל לא הרבה מעבר לזה. בבקשה. למה זה גורם לו לפנות לעולם? כי זה, כי מכיוון שהוא משתנה, הוא לא קבוע. אנחנו צריכים ללכת לאידאה כדי להבין את העקרונות של הדברים המשתנים. הדברים המשתנים הם זמניים. כן? אם אני רוצה להבין את היסודות של הדברים, אני חייב ללכת לעולם האידאות. ומה שאפלטון אומר, וזה היה הסלוגן שלו בכניסה לאקדמיה, כך מספרים, שמי שאינו יודע דבר מה בגיאומטריה, לא ייכנס בשערי האקדמיה. אז מהו עולם האידאות הזה? כן? עולם האידאות שאנחנו מדברים עליו, שהוא יכול להיות המודל, הסטרוקטורה שממנה אפשר לפתח מדע. בשביל אפלטון זה קודם כל גיאומטריה. מדוע? כי באמצעות הגיאומטריה ניתן יהיה לקבוע בדיוק, לחזות בדיוק, את החוקים הבלתי משתנים של הטבע. כן? ולראות את הייצוגים השונים שלהם על פני המציאות שלנו, המציאות הטבעית או המציאות התת-ירחית. אז העולם הפיזיקלי זה העולם שלנו, זה עולם משתנה. אי אפשר לסמוך עליו, כי הוא עולם של סנסציה, כן? והיא סנסציה לא תבונית. היא לא תבונית מכיוון שהיא לא גיאומטרית. אני רואה צמח פורח ואני מתחיל לספר סיפורים על אותו צמח שפורח. אני לא יודע באמת מהם המבנים החוקיים שמצליחים לגרום לצמח לפרוח. כנה לגבי נפילתו של הטוש הזה, כן? כנה לגבי זה שאני עומד ורואה הבוקר את השמש זורחת. זו סנסציה, היא לא זורחת. מה פתאום? השמש אינה זורחת לעולם. אנחנו זזים, כן? זה השיעור הבא שלנו. לכן, הדרך היחידה להבין דבר מה זה לא להסתכל על התופעות של הטבע כמו שאנחנו רואים אותם מולנו, אלא לנסות לחשוב על החוקים הנצחיים שגורמים להם להיות מה שהם. ואת זה אנחנו מוצאים, כמו שהוא אומר, בעולם הנצחי, שהוא עולם בלתי משתנה, והעולם הנצחי יכול להיות או עולם האידאות, או לפחות הטווח ביניים בין עולם האידאות לעולם שלנו, וזה העולם של הכוכבים שבו החוקים הנצחיים עובדים ושם דברים אינם משתנים. כן? לכן המדע שלו, הוא יגיד, תיאור של דבר מה שהוא בלתי משתנה, יהיה תמיד בהיר יותר ונשען על האמת, בעוד של תיאור של דבר מה משתנה, הוא לא יותר מסיפור מאורך. אני יכול להגיד לכם, השמש זורחת, אני יכול לנסות לחשוב בגיאומטריה, למה זה קורה, איך זה קורה, למה זה משתנה בין החורף לקיץ מבחינת הזוויות, ולבנות מודל שלם שיסביר את זה. והמודל הזה לא ישתנה. אם זהו העולם, אז הוא עולם שהוא חייב להיות עולם מסודר, תבוני, סיבתי ומאוד יפה. כן? הוא לא יכול להיות מכוער וכאוטי. למה יופי זה דבר חשוב? לדיון שלנו במדע. למה יופי זה דבר חשוב? מה זה יופי? מה זה יופי בעיניכם? מה הוא יפה? הנה, אנחנו עכשיו בשיעור... יש שחוקרים הרבה זמן. מה? יש שאלה שחוקרים הרבה זמן. יש כאלה שמוש סימטרית או... שמחה? הכי לא סימטרית.
שמך? נועם. נועם אומר סימטריות, הלכת ישר על המטרה, יפה. כן, סימטריה זה דבר יפה, נכון? מה עוד? יש ערך, יש ערך של בודדות או לערך של יופי. איך הולך 2.16 משהו? של החיתוך זה. אוקיי, סימטריה זה כבר פיתגורס, זה לא אפלטון, כן? כי פיתגורס ניסה למצוא סוג של פרופורציות ליקום במספרים. כן, אבל יש סימטריה, אבל איך יכול להיות אפרופו דברים שאינם משתנים? נגיד יופי הוא יכול להיות בלתי משתנה, שמקובל על כולם או שהוא יחסי לגמרי? יופי הוא יחסי בעיניך, בוא ניקח, תנו לי אישה יפה. תנו לי שם של אישה יפה. גם עכשיו שכולנו נגיד את האישה יפה, זה תלוי בהלך רוח. אוקיי, בוא נבדוק אם זה נכון. תן שם של אישה יפה. בר רפאל. אוקיי, כל כך צפוי, אוקיי. בר רפאל היא נעשה פסל ממנה, רק את פניה נפסל, לא נעשה את גופה, כי יש תפיסות תרבותיות שונות לגבי גוף לאורך ההיסטוריה, אבל רק את פניה ונשלח את זה לסיני היום. מה יגיד הסיני? יפה? לא יפה. יגיד לא יפה. אין סיכוי שהוא יגיד שהיא מכוערת. לא, הוא לא יגיד שהיא מכוערת. יכול להיות שהוא יגיד, היא לא יפה לטעמי, היא גם לא יפה לטעמי אגב, כן? אבל אי אפשר להגיד חלילה שהיא מכוערת. הוא לא יצליח להגיד שהיא מכוערת. אין סיכוי שהוא יגיד שהפסל הזה הוא מכוער. בוא ניקח יווני, נשלח את זה לאפלטון בהיסטוריה. נגיד לו, אפלטון יקיר, תסתכל על הפסל הזה, מה אתה אומר? יפה, לא יפה. מה הסיכוי שהוא יגיד שהיא מכוערת? אין סיכוי כזה. נכון? עכשיו בואו נעשה תרגיל אחר, תנו לי עוד שתי נשים יפות. פינולופי קרוז, מי עוד? אישון יראי, אוקיי. אוקיי, מה יפה אצלה במיוחד? העיניים, יופי, מה יפה אצל קרוז במיוחד? השיער. אני אקח את העיניים שלה, את השיער של זו, ואת מה אצל בר רפאל יפה במיוחד? האף. ניקח את האף ואת הפה ונרכיב קלסטר חדש. קיבלתם את השיער הכי יפה בעולם, קיבלתם את העיניים הכי יפות בעולם, קיבלתם את האף הכי יפה בעולם, הרכבנו נבחרת חדשה של איברים הכי יפים בעולם. מה יצא לנו? לא נשלח את זה לסיני, מה הסיני יגיד? הוא כנראה יגיד שזה מכוער, כן? נשלח את זה לאפלטון, הוא יגיד זה מאוד מכוער. מכאן שהערך של יפה הוא תמיד קשור בשאלות של פרופורציה, הרמוניה וסימטריה. והמושגים האלה של פרופורציה, הרמוניה וסימטריה הם מושגים גיאומטריים. כן, אלה לא מושגים של ערך שהם נתונים רק לטעם הסובייקטיבי שלכם. אפשר, כן, לתרגם את זה למושגים אבסולוטיים, של שפה על-זמנית ובין תרבותית שנקרא לגיאומטריה. אפשר גם לתרגם את זה ללוגיקה. כן, בלוגיקה ההסברים חייבים להיות סימטריים. כן, חייבים להיות מבנים הרמוניים וחייבות להיות פרופורציות. והטבע כולו, יגיד אפלטון, בנוי על העקרונות האלה. בגלל זה הוא כל כך מסודר ובגלל זה הוא גם כל כך יפה. כי אם הוא לא היה אם הוא היה כמו הפרצוף, הפסל הזה, הקלסטר שהרכבנו, הוא היה טבע כאוטי. הוא לא מסודר. אין בין האיברים שבו, בין הדברים שבו, שום פרופורציות, שום הרמוניה, שום סימטריה. אז כבר היום לא מדויק. כדי שסימטריה מושלמת, זה לא יהיה חשב כיפה. סימטריה שהיא קרובה, כאוס דו, שקרוב לסימטריה, למה? כי סימטריה, זה לא מצוי. כי זה מה? אם התחלת שאנחנו חיים בעולם הכלב המתבלה, אז... הכלב המתבלה, יפה. הנוצר, הכלב המתבלה, אוקיי. אז... לא, אמרת דבר מעניין. אמרת כמעט סימטרי. העולם הוא כמעט סימטרי ולא סימטרי לגמרי, כי אם הוא היה סימטרי לגמרי, הוא לא היה עולם. למה? כי הוא היה אידאי. ולא היה בו את הכוח שדוחף לשינוי. תראי, למה אתם לומדים? למה אתם קמים בבוקר ומתלבשים? סלחו לי על העניינים האינטימיים האלה לרגע. כן, למה אתם לובשים דברים מסוימים? כי כולם עושים. למה אתם הולכים ולומדים? למה אתם בוחרים את הבחירות שלכם? כי אתם נולדים עם הבנה מאוד יסודית שאתם פגומים. אתם פגומים, אתם יודעים שאתם פגומים. יש בכם פגם. יש בכם פגם אנושי אחד שהוא שאתם כנראה תמותו. כן, אין מה לעשות, כולנו מתים. ואנחנו נלחמים בכל הכוח שזה לא יקרה. יש בכם פגם אחר, יש פגם ויזואלי, שאתם אומרים, אני רוצה להסתיר אותו, אני רוצה לטפח פגם אחר, יתרון אחר שיש לי. יש לכם גם פגם אישיותי, אתם רוצים לטפח איזה פגם אישיותי שלכם על מנת להיות חברתיים יותר, אם זה באמצעות לימוד, אם זה באמצעות משהו. אם באמת זה היה סימטרי לגמרי ומושלם, וכולכם הייתם מושלמים, לא היה בכם כוח דוחף לשינוי.
הקצת כמעט סימטרי, נותן לעולם הזה, ליקום כולו, את הכוח להשתנות. כן? העולם הסימטרי, המושלם, זה מה שאפלטון חושב, שממנו צריך להבין את הדברים, ממנו להקיש מלמעלה למטה, זה העולם האידאי. והעולם האידאי הזה הוא עולם של גיאומטריה, קודם כל. סיבתיות. אם העולם הוא מסודר, ואם העולם הוא יפה, ואם העולם הוא תבוני ולא כאוטי, כן? אם הוא תבוני ולא כאוטי, הוא חייב להיות סיבתי. כן? כי אם הוא מסודר, מה שיוצר את הסדר זה רצף של סיבות. אם הוא תבוני, הדרך היחידה להבין, כן, את המבנה שלו זה באמצעות חשיפת הסיבות. הדברים הם לא סתם. העולם הוא מושלם ויפה מכיוון שיש סיבות לשלמות וליופי. והמדע כולו יגיד, אפלטון צריך לחתור לחשיפת הסיבות לסדר. למה זה כל כך יפה? למה זה כל כך מסודר? כן? אם נשאל את זה, נצליח להגיע לסיבות שבונות את אבני היסוד של החומה הזו שנקראת מדע. אם תרצו, המדענים של היום בעולם, ככל שהם מתמחים יותר, הם עסוקים בלבנה קטנה יותר באותה חומה. כן? כל אחד רוצה לשים אבן קטנה. מצאתי את הסיבה לזה. מצאתי את הסיבה לזה. הסיבתיות היא מרכזית ביותר למדע, לפחות למדע כפי שאנחנו מכירים אותו עד שמופיעה תורת הקוונטים, שאורסת לגמרי את הסיבתיות. אין סיבתיות בתורת הקוונטים, כמו שאתם יודעים. זה נתפס כמדע לא תבוני בכלל, אלא מדע משוער של הרבה סטטיסטיקה ומטריצות כאלה ואחרות, ולא לחינם איינשטיין, כידוע לכם, אמר בתסכול רב, כן? למרות המאבקים שלו נגד הפיזיקאים של הקוונטים, שניצחו אותו בכל המאבקים, הוא אמר בתסכול רב, אבל אלוהים לא משחק בקוביות. לא ייתכן שזה מקרי, יש סדר, יש השגחה לעולם הזה, יש לו יופי. מהבחינה הזו איינשטיין, לפחות בהערה הזו, שיקף את מה שאנחנו לומדים מאפלטון בתימאוס. לכן הסדר של העולם, שהוא נבנה, כמו שאמרנו, בהתאם לאידאות, שהן צורות, והאידאות הן תבניות, כן? והמצב שלפני הבריאה, כמובן, שיקף בדיוק את ההפך, את הכאוס ואת חוסר הסדר. בבקשה? גל. גל. אני לא מבינה לאן הוא מנסה להגיע. כאילו, הוא אומר, אם אני יודע למה הוא כל כך מסודר, למה הוא כל כך מושלם, אז אני יודע מה ההמשך של המשפט הזה. אנחנו נדע, למשל, את המבנה של היקום. כן, אם נלך עקב בצד אגודל עם הטענות שלו, ונגיד שיש סדר, okay. ונגיד שבין עולם האידאות הנצחי באמת לבין העולם הלא נצחי שלנו, יש את העולם הזה של הכוכבים, ורק עליו אפשר להשליך את הגיאומטריה, כן, כמודל של תבניות וצורות, נוכל לדעת את מבנה היקום. זאת אומרת, הוא נוכל לחזות לא רק את הופעתם של כוכבי הלכת כמו שעשו הבבלים, אלא נוכל לדעת גם את המיקום היחסי שלהם ביקום. ברגע מסוים. אוקיי. פשוט הגיאומטריה היא הכלי שהוא משתמש בה? הגיאומטריה זה הכלי המדעי הכי חשוב כדי לדעת את זה. ותשימו לב שהוא לא משתמש במתמטיקה, כן? בשלבים האלה במדע אין לנו מתמטיקה כמעט, יש לנו בעיקר גיאומטריה. אם יש לנו משהו מתמטי במדע, לרוב זה גיאומטריה. בבקשה? אז אני גם מסלב, כמו שאתה אומר, התפיסה שלו, העולם שלנו, הוא כאילו לא נצחי, לא מושלם. בואו נעשה ככה. אוקיי, בואו נעשה ככה. נחשוב רגע שזה כדור הארץ, אוקיי? וזה הירח. כן? כל מה שנמצא בעולם הזה, כן, על כדור הארץ או בין הירח לבין כדור הארץ, זה עולם הדעיכה, היצירה והדעיכה. מסכימים? דברים בכל האזור הזה קמים ומתים, נולדים ומתים, נולדים ומתים, הכל, כל הסוגים, כל הדברים. מעבר לזה, בוא נגיד פה מבחינה תפיסתית, מושגית, כן, יש לנו את עולם האידאות, עולם האידאות, שזה עולם של צורות ושל מושגים שהם מושלמים, דיברנו על המושגים האלה של כיסאות, של אובן, אבל גם של צורות. בין העולם הזה, כן? כן, שהוא לא עולם פיזיקלי, הוא עולם שרעיוני, כן, לבין העולם הזה, שהוא עולם של יצירה ודעיכה, קיים עולם נוסף, כן, וזה העולם השמימי, כן, הפיזיקה השמימית, ובעולם השמימי יש לנו את כל הכוכבים. ננוע, מרקורי, ונוס, מרס,
יופיטר, סאטרן, ואחרי זה כל כוכבי שבתאי, ואחרי זה כל כוכבי השבט, כי לא ידעו מעבר לשבתאי אז. לא היה לנו לא את אורנוס ולא את נפטון. ולכן, מה שאנחנו רואים פה, משתקף בעולם בחומר, בחומר, בעולם פיזיקלי של חומר, בצורה מצוינת, בעולם השמימי. אבל זה לא משתקף בצורה מושלמת פה. מה שאנחנו רואים פה זה רק שברים של אותם אידאות, שאנחנו צריכים לעשות איתם סדר. אם נסתכל על פה, פה בקלות אנחנו עושים גיאומטריה. תנסה לעשות גיאומטריה, תסלחו לי, לדבר הזה. קשה לאפלטון, קשה גם לאריסטו. אבל אם התנועה היא נצחית, אז אנחנו יכולים לעשות גיאומטריה, כי יש לנו שם את המעגלים. מטרת העולם, כמובן, אם יש לו סדר, והוא יפה, והוא גם נוצר, כן, ויש לו סיבתיות, ויש לו סוג של השגחה, אז יש לו מטרה, יש לו תכלית לעולם הזה, הוא לא סתם עולם, העולם הזה יש לו משמעות. והוא אומר, העולם נברא על ידי בעל מלאכה אלוהי. הוא הראשון, אגב, שנוקב בזה, וזה לפני סיפורי הבריאה, לא, זה לא לפני סיפורי הבריאה, אבל לפני סיפורי המפץ הגדול למיניהם שאנחנו מכירים. מאחר והוא תמצית הטוב, כן, האל הזה, בעל המלאכה שבנה את העולם, מאחר והוא תמצית הטוב, הוא שאף ליצור משהו טוב. בגלל זה עולם טוב, הוא לא עולם רע, כי מי שברא אותו חייב להיות טוב. הוא יצר סדר, שזה הטוב, מהאי סדר, שזה כמובן ייצוג של הרע, באמצעות הכנסת סדר בעולם החומר, באמצעות תבניות מושלמות שהן אידאות או צורות גיאומטריות. תחשבו שיש חומר בעולם, אני רוצה לעשות בו סדר, אני בעל המלאכה. כן, באתי לברוא את העולם, יש הרבה הרבה חומרים, יש כל מיני סוגים, דברים שהם לא מוגדרים, אנחנו אומרים, בארץ הייתה תוהו ובוהו, והוא מתחיל להפריד בסיפור הבריאה בין דברים ולעשות סדר. אותו דבר אומר אפלטון, גם הוא הולך לעשות סדר, אבל מה, על מה יהיה מבוסס העיקרון של הסדר? הוא יגיד, אחד, זה על פרופורציות של שילובים של חומר, ושניים, על צורות גיאומטריות, באיזה צורה, כן, הולך להיות דבר מה. אם הוא מכניס צורות לחומר, והוא נותן פרופורציה לתרכובות של חומר, הוא מתחיל ליצור את הטבע על בסיס חוקיות מסוימת. אתם מכירים את זה מהכימיה, נכון? כן, אלה רעיונות שמתחילים כל כך מוקדם, כבר אצל היוונים. קחו לדוגמה חומר, המאפיינים של היקום בעיניו. קחו למשל את החומר, הוא אומר לפני הבריאה, זה חומר שבמצב של חוסר הומוגניות או איזון. הוא לא מאוזן, יש הרבה חומר, תוהו ובוהו. ארבעה יסודות, אנחנו יודעים אגב, שלפחות מהמפץ הגדול, שיש גם היסטוריה ליצירת החומרים, כן? לא כל היסודות שאתם מכירים מהטבלה של מנדלב נוצרו באותה עת. את זה אתם יודעים, נכון? הם נוצרו עם הזמן, יש לנו קודם כל את הממן. כן, אחרי זה מופיע הליום, אני חושב. ואחרי זה, מההתפוצצויות הגרעיניות של החלקיקים האלה, נוצרים לנו היתוכים של יסודות חדשים, עד שאנחנו מגיעים ליסודות הרבה הרבה יותר מודרניים, כן? בבני כמה מיליארדי שנים. חשבו בצורה דומה, כן? שצריך להיות איזשהו סדר ביצירת החומרים. ארבעת היסודות, כן? זה מה שהיוונים האמינו, אדמה, אש, אוויר ומים, הם היו חסרי צורה ומעורבבים בתנועה מתמדת, הוא מפריד ביניהם, כן? אותו בעל מלאכה כדי ליצור סדר, ומעשה חיוני של היוצר היה להביא סדר ובהירות לחומר, ולכן כל המאפיינים מאובחנים, מוסברים על ידי הבחירה של היוצר, של מהו הוגן וטוב. הבחירות שלו של איזה צורות להלביש על חומרים, הן לא בחירות מקריות, הן לא בחירות שרירותיות, אלא הן בחירות של פרופורציה וסימטריה שיצרו עולם יפה וטוב. הוא אפילו חושב שהחלקיקים של אותם חומרים נעשו בצורה כזו, לפני שנגיע לחלקיקים. השגחה, הוא אומר, העולם הוא יצור חי. למה אומרים העולם הוא יצור חי? יש ויכוח גדול אגב בתחילת העת החדשה בין המושג הזה שהעולם הוא חי או העולם הוא מת. מה אתם חושבים, הטבע הוא חי או טבע מת? הוא חי. מה זאת אומרת הוא חי? יש בו כל הזמן יצירה ודעיכה, זה נראה לי חלק מחיות. משהו מתפתח. מה חי בו? אבל את לא ראית אף פעם את מה שגורם ליצירה ולדעיכה. את לא רואה את כוח החיים שלי, אם יש דבר כזה, שאני גורם לי להגיע לפה ולמד בבוקר, או להיות, נגיד, נמרץ עכשיו. אוקיי. את לא יכולה לראות את זה. לא. גם אם מחר תצליחי לפענח את כל השפה, שפת התקשורת בין חלבונים, יהיה לך קשה לעשות את זה. מה זה כל? זה מסתורי לגמרי, מה שאת אומרת. זה מיסטי, זה לא מדע. כן? יגידו אנשים דברים כאלה, כן? כן, אז העולם הוא חי או מת?
אני אמר שמדע הוא לא מתקד. התחלנו שיעור שעבר מזה שניוטון היה אחוז מאוד ניכר של הכתבים שלו שהם... אנחנו נגיע למיסטיקה, אל תדאג, יש שיעור שלם שיוקדש לזה. ייתכן ומדע זו מיסטיקה באמת. כן, אגב, רוב האנשים שהאמינו בתחילת העת החדשה שהטבע הוא חי, היו, קראו לעצמם נאו-פלטוניסטים, כן, שהם מעוררים מחדש את אפלטון, והם קראו לעצמם מיסטיקנים. הם האמינו, הם קראו לזה אנימה מונדי. כן, הם אמרו שביקום חייב להיות כוח החיים. כן? זה הכוח שנותן חיים לדברים. לא ייתכן שיש תנועות ללא כוחות. הם הראשונים, אגב, שטענו שיש כוחות בטבע. עד לאותו רגע, אריסטו הרי, אתם תכף תראו, בשבילו זה עולם נטול כוחות. הם הראשונים שחשבו שיש אנרגיה, שיש כוח חיים כזה, שמניע דברים. רק המיסטיקנים חשבו את זה. יש גרסה שאומרת שהעולם הוא חי, אפלטון חשב כך, הכוח הויטלי של הדברים שגורם להם להיות או לא להיות, כן? ויש אחרים שחושבים שהטבע הוא מת. כן, יש בהם איזה שהם מכניזמים פנימיים של תפקוד, אבל אין לטבע, ליקום, איזשהו כוח שנמצא בין הדברים ביקום, בין אם הם כוכבים או יצורים שאנחנו מכירים בטבע שלנו, שגורם להם להתנהג בצורה מסוימת. אלא המיקום שלהם, היכן שהם נמצאים, גורם להם לתפקד בצורה מסוימת, ולא כוחות שמשפיעים עליהם. תבונה, הוא אומר, היצורים הלא תבוניים הם פחות מושלמים מאשר יצורים אינטליגנטיים. למה? למה יצור לא תבוני הוא פחות מושלם? למה אתם חושבים שבכל הסרטים של המדע הבדיוני אנחנו מחפשים חייזרים שהם תבוניים? מה רע בחייזרים שאינם תבוניים? אין לו כל כך ערך, הוא לא משפיע. אין להם ערך, נכון. למה? מה זה? מה זה? הבריאה, כאילו כל מדרגה הבריאה, כולל את המדרגה האידיאלית הקודמת שלנו, למשל בצומח יש את הדומם הכי אידיאלי. אז אנחנו עושים גם בחיות, זה הדבר היותר אידיאלי. מה, מה יש בצומח שהוא דומם אידיאלי? שנייה, רגע, מה דומם אידיאלי בצומח? הדומם האידיאלי זה... איך זה היה שם שהוא... מצד אחד הוא עומד במקום אחד, אבל זה לא מפריע לו, אני לא משיך לחיות. אוקיי, אז איך תגיד, בוא עכשיו נתרגם את זה למונחים פילוסופיים, מה תגיד על צמח שהוא, במובן הזה של תחושות, של רגע, של תבונה. צמח הוא לא חושב. נכון? צמחים לא חושבים, אתם מסכימים? והם גם לא מרגישים. אני לא מסכים. אתה לא מסכים, אתה חושב שצמחים חושבים. שמעתי על זה לאחרונה, שחושבים שצמחים חושבים. אוקיי, נגיד בצמח חושב. לא חושבים, ספציפית, גם חבר שלי מתעסק במחקר הזה. כן. הרגשת כאב בין צמחים, ובעצם אם הוא פוגע בצמח אחד, כל הגינה. אוקיי, זה רגשות. זה לא מחשבה, זה רגשות. זה הרבה יותר בעייתי להגן עליו, להגיד שיש או אין רגשות לצמחים. מה אתם חושבים? צמחים מרגישים משהו? נגיד אני כותף פרח, הוא כואב לו? כואב לו, אתה חושב שכואב לו. אני לא חושב שאי פעם מישהו צריך להוכיח שכואב לצמח. לא במושג שאנחנו... לא במושג שלנו שאנחנו מכירים מה זה כואב. יפה. האם יכולים להיות מושגים שונים? האם יכולים להיות, אפרופו אפלטון, אחרי שעברנו כמעט חצי שעה עליו, האם יכולים להיות מושגים שונים של כאב? כן. לא, חייבת להיות אידאה אחת של כאב. כן? שאנחנו מתייחסים אליה. לנו יש סוגים שונים של כאב, אבל יש אידאה אחת של כאב. יגידו בתקופה הזו אותם פילוסופים שהצמחים אינם מרגישים וגם אינם חושבים. אלה הם היצורים בטבע הכי הכי פחות משמעותיים. כן, יגידו אחרים שבעצם אבנים, אדמה, כן, מים, דברים כאלה, הם יותר נחותים בגלל שהם אפילו רחוקים מכוח הגדילה. כן, המיסטיקנים יגידו על החפצים האלה, גם להם יש אנרגיה. ככה מתחילים הרעיונות של אנרגיה. לאבנים יש אנרגיה, הם אומרים. הם אמנם לא גדלים, אבל הם יכולים להוציא מהחושים שלהם סוג של כוחות. אנחנו רואים את זה במגנט, יגידו אותם מחשבים. חייב להיות אותו דבר שאנחנו לא מזהים אותו גם באבנים אחרות. ישנם חיות, נכון? והחיות הן מאוד מרגישות, אבל אינן חושבות. כן? יש מישהו שחושב שחיות חושבות. כן? חיות חושבות. כן. למה הן חושבות? אתה רואה את זה בעצם, תחשוב על חיות שמחשבות, אתה רואה שהן חושבות, אתה רואה שהן מתכננות. אוקיי. שמחה? איתי. עכשיו איתי, בוא ניקח את הרעיון שלך ונביא אותו לאפלטון ונשאל שוב, האם החיות הן חושבות? האם חיות יכולות להגיד איך הן מתכננות התקפה? שהן מתארגנות להתקפה? האם הדולפינים יושבים בסמינר ואומרים, מהי התקפה? יש מושג ההתקפה.
הם לא יודעים מה זה מושג ההתקפה. הם בטח אוהבים הדולפינים, אני ראיתי דולפין שאוהב אדם, אבל אין לו מושג מה זו אהבה. הוא גם לא מהרהר אף פעם ברעיון הזה של מה זה אהבה. זאת אומרת, הם חושבים בצורה של אינסטינקטים טבעיים, שהמטרה של החשיבה הזו היא בעיקר להרחיק כאב, כן? שזה פחד, ולקרב הנאות, כן? עונג. אבל הם לא חושבים על המושגים שלהם. היצור היחידי שהוא גם מרגיש וגם חושב והופך אותו ליצור שהוא גם עליון, כן, ולא פשוט, זה האדם. הוא מרגיש, כן, והוא נוטע ערכים ברגשות שלו. מהם הערכים שהאדם נוטע ברגשות שלו? בניגוד לחיה, זה אריסטו יגיד, זה החלק הבא של השיעור. כן, האדם חושב, החיה פוחדת ומנסה להימלט מכאב, והיא מלאת אהבה ותשוקה כשהיא רוצה להתקרב להנאה, אוכל או מין. האדם הוא הראשון בין היצורים שהכניס ערכים, values, כן? לאינסטינקטים הטבעיים האלה. הוא אמר, מה שכואב, מזיק, ומה שמביא הנאה, מועיל, ולכן אני צריך לחשוב על מה מזיק ומה מועיל, לא, ולא מה מענה ומה לא מענה. שהרי אם אני אשים לכל אחד מכם עוגת קצפת ענקית ויגיד, תאכלו ותהנו, הרי אם הייתם רק חיות, הייתם רצים לאכול עד שהייתם כולכם מתמלאים בזה, שבעים ובא לכם להקיע, אבל ייתכן ואתם תגידו, זה יותר מדי סוכר, זה יותר מדי משמין, או לא צריך לאכול יותר מדי כי אני בסוף הקיא. אתם תחשבו על המזיק ולא על המענה, נכון? לכן יצורים תבוניים הם עליונים, הם משלבים את האינסטינקטים הטבעיים שלהם עם התבונה. בבקשה. אני חייב לחזור קצת אחורה, יש... כי הצבעת עם זמן רב, ראיתי, כן. יש קאץ' 22 במה שאמרת. סליחה? יש קאץ' 22, כאילו זה מתקוד במה ש... אוקיי. אם אני חוזר נגיד לכאב של הצמחים או לתכנון של הדולפינים, הרי אם העולם של האידאות הוא מושלם, ואנחנו כאדם שהוא לא מושלם, מעלה אותו ומערער בו וחושב עליו ומנסה להשליך ממנו משהו, כלומר אנחנו לא יודעים, אנחנו בעצמנו לא מושלמים, איך אנחנו יכולים כאילו לקחת על עצמנו את המחשבה הזאת. זה בכלל לא קאץ' 22, זה ערך נוסף שאנחנו לא מוצאים אותו, פה נמצא אותו... אבל אנחנו לא יודעים מה שאנחנו לא יודעים. אנחנו נמצא אותו במקום אחר, כן, והוא מושג הקדמה. כן, אבל אם אני... אנחנו רוצים להשתמש, להדביק למושג המדע את מושג הקדמה, כי אנחנו עושים את כל הדברים האלה, כי אנחנו כל כך לא מושלמים, אבל אנחנו הולכים ונעשים מושלמים. אבל בוא נחזור לכאב. ההגדרה שלנו של כאב זה הגדרה שאנחנו ספציפית מכירים ככאב. אולי יש עוד... כאב, אולי דעה שאנחנו מכירים ככאב לא נכונה. ודאי, מושג למשל, תיקחו למשל מושג של כאב, של דיכאון. הוא לא היה תקף לפני 50 שנה, אף אחד לא אמר שדיכאון הוא סוג של כאב. אמרו זה דיכאון, או בכלל לא אמרו שום דבר, סתם אדם עצוב. מלנכוליה, לתאר כאב, דיכאון ככאב, ולנסות לתת טיפולים בהתאם לכך על בסיס כאב, זה משהו חדש לגמרי. ודאי שיש מושגים חדשים של כאב. אבל כשאנחנו אומרים שלצמח לא באמת כואב, לא כואב לו על פי הכאב שאנחנו מכירים, אולי יש כאב כללי יותר. יפה מאוד. אז הנה בעיה פילוסופית חשובה שאתה מעלה עכשיו. אם אינך יודע, זה פשוט לא קיים. אתה לא יכול לטעון על זה שום דבר. חוץ, סליחה, מדונלד רמספלד, כן, שאתם מכירים אותו, או שאתם לא מכירים אותו. מכירים את דונלד רמספלד? דונלד רמספלד היה שר ההגנה אצל בוש. הוא זה שהוביל את המלחמה בעיראק ובאפגניסטן. והוא במסיבת עיתונאים פנומנלית אחת, במלחמה לקראת המלחמה בעיראק, שאלו אותו על הטענות של האמריקאים בדבר נשק להשמדה המונית שהעיראקים מחזיקים. הם אמרו, אין לנו ראיות. עיתונאי קם ואמר, אין לנו ראיות שלסדאם חוסיין יש נשק להשמדה המונית. ואז רמספלד אמר את המשפט הבא. הוא אמר, יש דברים שאנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. יש דברים שאנחנו לא יודעים שאנחנו יודעים. יש דברים שיודעים שהם יודעים, ויש דברים שלא יודעים שלא יודעים. זה עורר גל צחוק במסיבת העיתונאים, אבל הרבה מאוד אנשים מיד התחילו לכתוב מאמרים על האפיסטימולוגיה החדשה של רמספלד, שהיא סותרת לחלוטין מה שאנחנו מכירים מהפילוסופיה הרגילה. עד כדי כך שלפני כחצי שנה יצא למסכים בארצות הברית סרט תיעודי של אירול מוריס, שהוא הבימאי הדוקומנטרי הכי חשוב היום באמריקה, גם זכה באוסקר, והוא היה, תקשיבו טוב, התלמיד של תומאס קון. זוכרים את השיעור שדיברנו על תומאס קון? הוא כתב רשימה בניו יורק טיימס לפני 3 שנים, איך תומאס קון זרק אותו מתוכנית הדוקטורט להיסטוריה של המדע בפרינסטון. כן, הוא סיפר את כל הסיפור, אבל הוא איש שיודע לחשוב, הבחור הזה.
והוא אמר לרמספלד, בוא נשב נדבר על מה שאמרת, בצורה רצינית. הוא הביא מצלמה ואמר, בוא נדבר על כל ה-unknown known. הוא הוציא סרט לפני, תסתכלו באינטרנט, The Unknown Known. כן, סרט שרץ עכשיו באקרנים באמריקה, לקראת היציאה הוא נתן כמה ראיונות, אירול מוריס, והוא אמר, לפני הראיונות עם רמספלד, ידעתי משהו, עכשיו אני בכלל לא יודע כלום על הכלום. כן, אז אם אתה לא יודע אם הצמחים מרגישים, אנחנו לא יכולים לטעון שום טענה מדעית לגבי זה. לבטח לא שהם כן מרגישים. כן, אין לנו שום הוכחה. סליחה? כל האינדיקציות שלנו לכך שאפשר הולכים להבחין כאב, כן, אנחנו מבחינים כאב באמצעות זעקה, התפתלות, הימלטות מפני משהו שעלול לעורר כאב, כל האינדיקציות האלה שקיימות לפחות על בני אדם וחיות, אינן קיימות על צמחים. אם תמצא אינדיקציות חדשות, כן, ותגיד, הנה פרמטר חדש לבחינת כאב, והוא חל, ודרכו אנחנו יכולים לזהות כאב אצל צמחים, תזכה בפרס נובל, וזו פריצה מדעית חשובה ביותר. זה, הרבה פעמים זה קרה במדע, שהיו הרבה מאוד דברים שלא ידעו עליהם כלום. ומישהו בא ואמר, בכל זאת נמצא דרך לדעת, אבל הוא לא יכול להגיד, אין כלום, אבל זה לא אומר שאין. אם אין כלום, אתה לא יכול לדבר על זה. אם יש, בוא תתחיל לדבר, אם אתה רוצה להראות שאתה יכול לדבר על זה, תמצא כלים לעשות את זה מבחינה מדעית. אוקיי? למשל האטום, כן? אנחנו מדברים תכף על אטומים. היו רק השערות על אטום. מהתקופה היוונית, רק השערות. עד שלא מופיעים בתחילת המאה ה-20 כמה אנשים שעושים את המהלך שמוכיח את קיומם של האטומים. כמו למשל המאמר של איינשטיין מ-1905 של התנועה הבראונית, שבה הוא זורק אבקה לתוך מים ומסתכלים במיקרוסקופ, בראון ראה את זה, ורואים את החלקיקים של האבקה מתרוצצים בחוסר סדר מוחלט. כן, וזה לא מפסיק לעולם. למה זה כך? איינשטיין, פתרון פשוט, הוא אמר זה הפצצות של האטומים ומולקולות של מים. המולקולות של המים גורמים לזה לזוז. כנראה שיש אטום למים. הנה הוכחנו, הוא אמר, ואחריו מתחילה, הוא פותח פתח לכל תורת הקוונטים ולניסיון לחפש את המבנה התת-אטומי. אבל אף אחד לא ידע את זה קודם, אלא רק ברמה של השערה. אוקיי? זה השערה, זה לא מדע עדיין. אז יש לנו יוצר, הוא חייב שתהיה תבונה, כי התבונה מייצגת את משהו שהוא מעבר לגוף, את עולם האידאות, תקראו לזה נשמה. וכך נוצרו חיים תבוניים ושלמים. תראו למשל את הפרופורציות. אמרנו, הכל צריך להיות בפרופורציה. מה הזמן שלנו מבחינת הפסקה? כמעט 11:20. עד איזה שעה השיעור שלנו? לא, 12. חייב להיות פרופורציות, הצורות עצמם צריכות להיות פרופורציונליות. כן? לא סתם העולם בנוי בצורות מסוימות. זה שהכדור הוא עגול, יש סיבה לכך שהכדור הוא עגול. כן? זה שאנחנו מוצאים חלקיקים אחרים במבנים אחרים, יש סיבה לכך, והסיבה העיקרית היא כמובן ליצור יחסים פרופורציונליים בין החלקיקים השונים, על מנת שנוכל ליצור חומרים או יסודות חדשים. נכון? אז למשל, תראו מה הוא אומר על החלקיקים של החומרים של היסודות של מים, אדמה, אוויר ואש, הם חלקיקים שהם צורניים. זה לא רק שהם מייצגים חומר, הם גם חלקיקים צורניים. יש את האייקוסדרון, שזה הסירמון, הקובייה, זה האדמה. האוויר, אוקטהדרון, שזה שמינייה, קובייה של שמונה. והאש זה ארבעון, אתם יכולים לראות את זה בצורות האלה. ככה בעיניו ייראה חלקיק האש, וככה ייראה חלקיק המים, וככה חלקיק האוויר, וככה חלקיק האדמה. וברגע שנשים, יש רגעים שאפשר לשים אחד ליד השני, ויש רגעים שאי אפשר לשים אחד ליד השני. כי אם נשים אוויר, אם נשים אוויר ליד אש, כן, אנחנו נקבל תכונה שקוראים לה יובש, נכון? אם נשים אש ליד מים, אנחנו נקבל תכונה שקוראים לה לחות. נכון? וכך הלאה. זאת אומרת, אלה הם התכונות, אנחנו קוראים להם איכויות ראשוניות. הן בלתי משתנות, ובפילוסופיה זה ימשיך ויתקדם ונפגוש את זה שוב אצל דקארט. מי שמשתמש בגיאומטריה תמיד יגיד, בואו נבסס את המדע על תכונות ראשוניות. מה הן תכונות ראשוניות? המבנה הגיאומטרי, כן, לפעמים גם המשקל, ולבטח הגודל. אם נשתמש בשלושת הפרמטרים האלה, נוכל לחשב ולמצוא פתרונות טובים. כשאר התכונות, תכונות משניות, זה למשל הטמפרטורה, זה למשל הצבע, זה למשל המרקם של החומר.
כן? שזה תכונות משניות, הן פחות חשובות למדע, קשה ליצור מהן מדע שהוא נוקשה. אני רצתי קדימה כדי שנוכל לקפוץ לאריסטו, נצא להפסקה של 5 דקות, דבר איתי עכשיו. סליחה? אוקיי. אז התחלנו עם אפלטון שהוא מניח יסודות, אבל אל תטעו, כל מה שהוא אמר כמעט לגבי המדע, לפחות מבחינת התפיסה אפלטוניסטית, הפך להיות מאוד לא חשוב מהרגע שמופיע התלמיד שלו, אריסטו, והוא זה שלוקח ברצינות את המושג הזה שנקרא פילוסופיה של הטבע, ומנחיל להרבה מאוד דורות את התפיסה של הטבע כפי שהוא ראה אותה, פילוסופת הטבע שלו, לכל כך הרבה דורות של כמעט 1600 שנה. כל מה שלימדו בכל המקומות, כשזה הגיע לפיזיקה, לימדו את אריסטו. הערבים לימדו, למדו, כתבו, הגיבו, הוסיפו לאריסטו. כן, האירופאים בתחילת הדרך שמקבלים את כל התרגומים של הערבים, הם רצים לתרגם את הערבים, הם רצים לתרגם את הפיזיקה מערבית ללטינית, הם לומדים את אריסטו. לוקח זמן עד שהאירופאים מחליטים להיפרד מאריסטו, והרגע הזה שהם נפרדים מאריסטו הוא פחות או יותר, התקופה הזו היא פחות או יותר נושא הקורס הזה, שזו המהפכה המדעית. הרבה מאוד אנשים יגידו שהמהפכה המדעית התחוללה בעקבות הגירושים מאריסטו. אז מה אריסטו אמר? הוא קודם כל כותב ספר הפיזיקה. כן? הוא הראשון שגם תובע את המושג הזה. בספר שלו הפיזיקה הוא מנסה להסביר את החוקיות של הדברים שאנחנו רואים פה ושל הדברים שאנחנו רואים בכוכבים. בעיקר את שאלת התנועות, מבנה החומר והסיבתיות. 3 שאלות שהוא מנסה להתמודד איתן, והוא מספק הסברים פנטסטיים, כל כך אינטואיטיביים, כל כך משכנעים, שלא לחינם הם תפסו את דעתם של כל כך הרבה דורות. אז זה ציור מהמאה ה-15 של אריסטו, אבל אלה הרגעים, כמו שאמרתי, שאריסטו מתחיל לדאוך. אבל מה הוא אומר? הוא אומר, בוא נדבר על חוקי התנועה. כן, נפסיק לדבר על עולם האידאות של רק גיאומטריה. הרי באמצעות גיאומטריה, כמו שאמרתי, אי אפשר להסביר את זריקתו של הטוש הזה, נכון? אי אפשר להסביר את זה בצורה של גיאומטריה. אי אפשר גם להסביר את זה בגיאומטריה. מכיוון שכמו שאמר אפלטון, הגיאומטריה אפשר להשליך אותה על העולם הזה של הכוכבים, של תנועת הכוכבים. העולם הזה הוא לא עולם גיאומטרי. קשה מאוד לייצר מונחים או הסברים גיאומטריים על התנועות בעולם התת-ירחי. אז אריסטו אומר, אני אכנס לתמונה ואני אתן את ההסברים האלה. ההסברים שלו, הייתם מצפים, כמו שאנחנו מכירים אותם היום, יהיו הסברים אלגבריים מתמטיים. כן? אבל זה לא מה שקורה. ההסברים שהוא נותן הם ביסודם הסברים לוגיים אינטואיטיביים. מה הוא אומר על חוקי התנועה? מקומות טבעיים. כן, לכל דבר יש מקום טבעי. זה לא שאיזשהו יוצר ברא עולם מושלם ויפה, אלא שלכל דבר שמורכב מחומר מסוים ומצורה מסוימת, יש מקום טבעי, והוא שואף לתפוס את המקום הטבעי. כשהוא תופס את המקום הטבעי, כולם נמצאים במקום הטבעי, נוצר לנו סדר יפה בעולם. אם יש משהו שאינו במקומו הטבעי, נוצר אי סדר וכיעור. ותמיד המערכת תשאף ליצור סימטריה, לא בגלל שהסימטריה, כמו שאפלטון יגיד, כופה עליהם את זה מלמעלה, אלא בגלל שכולם שואפים למקומותיהם הטבעיים. בבקשה. הוא אמר נראה שאם ניקח אבן מהירח או משהו, נביא אותה לפה ונעזור אותה, היא תחזור לירח, נכון? זה היה הוא? לא, הוא לא אמר את זה, אבל הוא אמר דברים אחרים, תכף נדבר על זה. לכן הוא אומר תנועה לעבר התכלית הטבעית, כל יסוד שואף להיות במיקום שונה יחסית למרכז הארץ, שהוא גם מרכז היקום. קחו למשל, למישהו יש פה בקבוק מים? לך יש בקבוק מים, תרשי לי לעשות הצגה קלה. קחו למשל את המים של גל, נכון? ואני, יש פה קצת מים פה. כן? ותראו כמה מוזר. המים האלה, יגיד אריסטו, שפכתי אותם פה, על השולחן הזה, אבל הם איכשהו יוצרים לעצמם תנועה. הם מתחילים לזוז. למה הם זזים המים האלה? ולמה הם זזים דווקא לשם ונופלים למטה? למה שהמים
התאמצו כל כך לצאת מהפוזיציה הזו, להגיע לפוזיציה הזו. למה הם לא נשארים פה? אם הייתי שם קובייה, היא הייתה נשארת פה. מים ירדו למטה. בגלל שהמבנה של החומר שלהם, ובגלל מקומם הטבעי, ובגלל האופי שלהם, שבו הם, תקשיבו טוב להסבר, שואפים לנוח. המים רוצים לנוח. כולנו יגיד אריסטו, תודה. כולנו יגיד אריסטו, וזו תחילתה אגב של הפילוסופיה של העצלנות, כולנו מתאמצים כדי לנוח. אנחנו זזים כדי להגיע לפוזיציה הטבעית שלנו, כדי שנוכל לנוח. המים זזים כי הם רוצים להגיע למקום הנמוך ביותר, כי רק במקום הנמוך ביותר הם יכולים לעמוד ולנוח. זה אדם זה התפרקות כימית, למשל מוות, והזרה לטבע בצורה מודגסה של זה? מוות? כן. אז זה השאיפה שלנו, כאילו, לפי אריסטו זה... יכול להיות שהמבנה שלנו הוא מבנה של אי סדר, ובסוף אנחנו מגיעים למוות שהוא סוג של מנוחה של החומר. כן, בהחלט. משיכה וציפה. הוא אומר, אתם רואים קולות גופים שנמשכים, גופים שצפים על המים. הוא אומר, על מנת להגיע למיקום כזה, כוח מסוים מופעל על חפץ המושך אותו או כלפי מטה או כלפי מעלה. זאת אומרת, בגלל המבנה של החומר ובגלל הצורה שלו, הוא לא מוצא את מנוחתו. אני אקח למשל כדור מעץ ואני אשים אותו בתחתית האמבטיה, הוא יקפוץ חזרה למעלה. כי מקומו הטבעי לפי הצורה ולפי החומר הוא לא להיות מתחת למים, כי המים שואפים להיות מתחתיו, כי הם תמיד רוצים ללכת הכי נמוך, ולכן הוא יקפוץ למעלה. תנועה בקו ישר. כן, תנועה בקו ישר, אנחנו קוראים לזה התנועה הליניארית. זו תנועה שאינה קיימת. כן, לפי המודל של אפלטון, כי הוא דן בתנועות האלה, תנועות הכוכבים, שהן תמיד תנועות מעגליות נצחיות עם מהירות קבועה. התנועה בקו ישר זה התנועה של העולם התת-ירחי. זה מה שהראיתי לכם קודם עם הטוש שלי. כן, לוקחים את הדבר הזה והוא נופל לו. וכאן, זו תנועה בקו ישר. מה היא תנועה בקו ישר? זו, אנחנו חושבים שזו אינה תנועה טבעית, כן, לפחות לא כמו תנועה של הכוכבים, היא תנועה טבעית של העולם התת-ירחי, זו תנועה שאופיינית לעולם שמתחת לירח, תנועה בתגובה לכוח זה מבוצעת בקו ישר ובמהירות קבועה. מדוע הטוש שלי נופל למטה? למה הטוש שלי לא עומד במקום? אני אומר לו, אופ, תישאר במקום, טוש, למה אתה חייב ליפול לעזאזל? למה הוא נופל בקו ישר למטה? ולמה שהוא לא ייפול, תסלחו לי רגע, בצורה כזאת, כמו איזה נוצר, עד שהוא יגיע לרצפה. למה הוא נופל בקו ישר למטה? זה הדרך הכי מהירה שלו להגיע למקומו הטבעי. כן, כי זהו מקומו הטבעי. הסברים מוזרים בעיניכם, נכון? בעיניים הסברים מאוד משכנעים. תנועה סיבובית, זו התנועה שאנחנו מכירים אותה כמובן גם מהשאלות של העולם השמימי של אפלטון, שהיא התנועה האופיינית לעולם השמימי. כוכבי הלכת נעים בתנועה מעגלית מושלמת, במהירות קבועה, ללא האטות, כן, וללא האצות. זאת אומרת, זו תנועה, אם משהו נמצא בה, הוא פשוט ינוע כך לנצח באותה מהירות. בגלל זה, פה אפשר לעשות גיאומטריה, בגלל זה, זהו העולם המושלם. התנועות פה, בעולם התת-ירחי, אינן אף פעם תנועות מעגליות. אני לא אזרוק את זה וזה ינוע במעגל, הוא תמיד ייפול למטה, זו תמיד תנועה ליניארית. תנועה בזמן, דיברנו על זה, על הבלוט שיהפוך לאלון, על התינוק שיהפוך לגבר, כן, ועל דברים אחרים שנולדים ומתים. נולדים והופכים למשהו מסוים. המשהו המסוים הזה, מה שדוחף אותו לכיוון הגשמת הפוטנציאל שלו, יגידו, זה סוג של כוח חיים. היה פילוסוף ערבי חשוב מאוד, שקראו לו אבן סינה, שאתם בטח מכירים אותו, אולי הפיזיקאי הכי חשוב בימי הביניים, בטח הרופא הכי חשוב עד למאה ה-17 בערך. הוא כותב ספר שנקרא קנון פטיב, או קנון הרפואה, וזהו הספר שמלמדים בכל בתי הספר לרפואה באירופה עד המאה ה-18. זאת אומרת, הוא איש מרשים ביותר, הוא כותב על פיזיקה, על מיסטיקה, על תיאולוגיה וגם על רפואה. והוא אומר, התנועה הזו, מהפוטנציאל לאקטואל, הוא אומר, מה שגורם, מה שאתם קוראים לו כוח החיים, הוא קרא לו בסגנון מאוד נאו-פלטוניסטי, בערבית, עשק, תשוקה, אהבה. אם יש משהו שיש בו תשוקה, הוא ינוע לקראת הדבר שהוא צריך להיות, להגשים את עצמו. ללא תשוקה,
לא יכולים להיות הגשמות של דברים. לכן, ישנה תנועה נוספת והיא תנועה בזמן. והתנועה האחרונה זו התנועה הכי בעייתית, זו התנועה האלימה, ככה קראו לה, או התנועה הלא טבעית, זו התנועה הזו. כן, זרקתי נגיד טוש או כדור בייסבול. שאלה, למה הוא אף? תסבירו לי, למה הוא אף ככה ולא איך שעזבתי אותו, את כדור הבייסבול, הוא לא נפל מיד בצורה ליניארית למטה. סליחה? הופעל עליו כוח, כן, אבל מה זאת אומרת הופעל כוח? הוא לא מאמין בכוחות. מה קרה פה במרחב? הוא מאמין במקומות טבעיים? לכל חומר, לכל דבר, לכל צורה יש מקום טבעי. למה זה שמקומו הטבעי אנחנו יודעים הוא פה למטה, כשעשיתי ככה, הוא אף ככה בקשת עד שנפל למטה? פחות מאמץ בשבילו? סליחה? פחות מאמץ בשבילו? מה קרה במה שעשיתי? תראו את עכשיו את ההסבר כדי שתבינו את הפילוסופיה של אריסטו. הוא אומר שהעולם מלא בחומר, אין ריק. נכון, אין ריק. מה שאני עשיתי בתנועה הזו, אני פשוט פתחתי כיס באוויר לאובייקט הזה. כן, פתחתי לו כיס, ובגלל שפתחתי כיס, שאיפתו של האוויר היא תמיד למלא את הריק. והאוויר יעשה הכל כדי שזה לא יתפוס לו מקום. ולכן האוויר ינסה להידחף, כן, מהכיס מאחורה, כן, חזרה לאותו חלל שתפס האובייקט הזה. ומה שדוחף את החפץ הזה, זה למעשה הניסיון של האוויר לחזור חזרה על החלל הזה שנתפס על ידי האובייקט, עד שהוא נופל לגמרי. היה פילוסוף ערבי שקראו לו אל-בגדדי, שהתמודד עם השאלה הזו, הוא מבגדד במקור, והוא אמר את ההסבר הזה, הוא אמר, מה זאת אומרת שזורקים? עזבו נזרוק, עזוב אריסטו לזרוק, בואו נעשה תרגיל אחר. הוא אמר, נזרוק את זה גבוה וניתן לזה ליפול. כן? את הפעולה הבאה, ניקח כדור או טוש, נזרוק אותו ככה, וופ, והוא נפל למטה. יפה, אנחנו רואים, זאת תנועה אלימה, נכון? זאת תנועה אלימה מכיוון שלא עזבתי אותו והוא נפל, אלא זרקתי אותו כלפי מעלה. ואז הוא אומר, למה יש נקודה שבה החפץ מגיע אליה, כן? שזו נקודת השיא של העלייה שלו מהזריקה שלי, וממנה הוא מתחיל ליפול כלפי מטה. מה ההסבר לכך? מהי הנקודה הזו בדיוק מבחינה פיזיקלית? פה, הרגע שהוא הגיע לפסגה וממנה הוא נפל. בשביל אותו פילוסוף אל-בגדדי, היה הסבר אחר, הסבר מאוד מעניין. הוא הניח שבתוך כל אובייקט, כל חפץ, קיים כוח תנועה וכוח מנוחה. וכשאני מתערב במיקומו של החפץ, אני מפר את האיזון בין כוח התנועה לכוח המנוחה. כשעשיתי את זה, נתתי תגבורת לכוח התנועה שקיים בחפץ, וכשהוא הגיע לכאן, לפסגה, היה איזון. פתאום הוא נח לו באוויר. יש נקודה מסוימת שהוא עומד ונח. פתאום הוא נח לו באוויר, נוצר איזון בין כוח התנועה לכוח המנוחה. ואז, בגלל נטייתו הטבעית של החפץ, כוח התנועה, כוח המנוחה, ימשוך אותו כלפי מטה כדי לנוח במקומו הטבעי. תראו איזה סוג של הסברים היו לאריסטוטלים. כן. שוב, מה זה משיכה ציפה? לא הבנתי. למשל, אם אנחנו לוקחים כדור של עץ, כן, הוא עשוי מחומר מסוים. לעץ יש טבע מסוים, והכדור, בגלל הצורה שלו, גם לו יש טבע מסוים. מקומו הטבעי של העץ יהיה במקום שהוא יכול לנוח בו. אוקיי? אם אני אזרוק אותו לחלל, לאוויר, כן, הוא תמיד ייפול למטה, כי החומר של האוויר קל יותר מהחומר של העץ, כן? והוא תופס מרחב לאוויר, ולכן הוא ייפול למטה. מקומו הטבעי הוא לא בשמיים, אדם לא צריך לעוף. בגלל זה הוא לא עף, לא בגלל שהוא לא יכול. אם אני אשים את זה במים, כן, המים שואפים לרדת למטה. נכון, הם לא ייתנו לאף חפץ אחר לתפוס להם מקום אם הם יכולים, הם יגרמו לו לזוז כדי שהם יתפסו את המקום. כי אם הוא יתפוס להם את המקום, הם צריכים ללכת למקום אחר המים כדי לנוח. ואז יש מלחמה בין התכונות הטבעיות של המים לבין התכונות הטבעיות של העץ. ובסוף המלחמה הזו, המים בועטים בעץ למעלה והוא צף. הסברים מאוד משכנעים, אני חייב להגיד. מסכימים או לא? סיבתיות. הוא גם מנסה ליצור סיבתיות מסוימת. כן, כמה חוקים שאיתם אפשר לנתח את התנועה, התנועות האלה שתיארנו. הסיבתיות החומרית, כן, שהיא סיבתיות מאוד פשוטה, דבר מה מתנהג בצורה מסוימת בגלל החומר שהוא עשוי ממנו, ויחסיו כמובן לחומר אחר. אפשר להגיד מבחינה לוגית X שווה לחומר שעשוי ממנו Y, במידה וכמובן הם עשויים באותו חומר. סיבתיות צורנית,
כדור, כן, בגלל המבנה של הכדור, הוא יתגלגל וינוע בצורה הרבה הרבה יותר, אין עדיין אינרציה, כן? אנחנו עדיין לא שם, אבל הוא ינוע בצורה מאוד סדורה, כן? יחסית לגלגול של קובייה. לכן הסיבה להתגלגלות לתנועתו של הכדור היא צורתו. הסבר אחר היא הסיבתיות פועלת, אובייקט של הטבע הוא משהו בגלל שהוא נוצר ממקור מסוים. משהו מפעיל כוח מסוים על דבר מה ויוצר אותו. בלי שום קשר לסדר של הטבע, כמו שאמרתי, לזרוק דבר מה, להכין דבר מה, לגלגל כדור. והסיבה הטליאולוגית, סליחה, שהיא הסיבה המרכזית אולי, אפשר להגיד אצל אריסטו, למה הדברים נעים? הם נעים לקראת משהו שהם חייבים להיות. למה? פחות או יותר התנועה הזו מייצגת פחות או יותר את הפילוסופיה האריסטוטלית בכלל, שמנסה לענות על השאלה למה ולשם מה. לא כיצד, לא מה, לא איך, לא מתי ולא כמה. למה ולשם מה? למה דבר מה הוא כך ולשם מה? כן, ואם אנחנו מצליחים להבין את המטרה, כן, מהמטרה אפשר לגזור את הסיבות שמביאות דבר מה להיות משהו. למה ילד גדל? כי המטרה שלו הוא להיות גבר. כן, למה צמח שתיל כזה מתחיל לגדול? כי המטרה שלו היא לפרוח. למה אנחנו מביאים צאצאים? כי אנחנו רוצים להשאיר זרע, או להשאיר סימנים שרידים ביקום הזה. אז הסיבות שלו הן סיבות מאוד לוגיות, כשהמרכזית מביניהם בעיניי זה הסיבה הזו. מדוע למשל כוכבי השמיים נעים בצורה מעגלית? הנה, עכשיו יש לנו בעיה, כן? למה הכוכבים נעים בצורה מושלמת מעגלית במהירות קבועה? בסיבה הטליאולוגית? ונחזור לאותו מקום? לא, כי הם מנסים, תקשיבו טוב, להידמות לנפש או לאידאה של התנועה המושלמת. כן? הם נעים ככה כי הם רוצים להיות דומים לדבר שהם שואפים אליו. פחות או יותר רעיונות של עולם האידאות פה קצת יותר מתאים, אבל במקום אידאה הוא קורא לזה תכלית. הבעיה של אריסטו שהוא מתמודד איתה היא לא אפלטון, הבעיות העיקריות הן באות מהכיוון של האטומיסטים. כן, האטומיסטים והסטואיסטים שניהם בעיות גדולות, כי האטומיסטים מניחים שהעולם בנוי מחלקיקים ומריק, ואלה שהולכים אחרי הסטואה מניחים שהעולם עשוי מרצף. כן, בדיוק ההפך, במקום חלקיקים הכל רצוף, הכל רגיל, הכל זורם. הוא מפריך את שני הדברים האלה כדי לבנות את הפילוסופיה שלו. אני אביא לכם כמה דוגמאות של טענות. למשל, תיקחו את הטענה לריק. הרי האטומיסטים אומרים שיש חלקיקים, אטומים, והסיבה לתנועה בעולם זה שיש גם ריק. והאטומים, חומר בכלל, תמיד ישאף למלא את הריק. בגלל זה יש לנו תנועה. למה יש גופים? נוצרים גופים? זו שאלה שנשאיר אותה לדיון אחרי אריסטו. אבל זה הסיבה שיש תנועה בעולם. אטומים שנעים לעבר הריק. ואז בא אריסטו ובאופן לוגי, תראו איך הוא מפריך את הטענה הזו, עם יחס מהירות צפיפות, הוא אומר, מהירות התנועה היא תמיד ביחס הפוך לצפיפות של המדיום שדרכו האובייקט נע. נכון, אם אני אגלגל פה כדור, הוא ינוע במהירות שונה, למרות שאני אפעיל את אותו כוח, אם בחדר הזה תהיה שלולית בגובה של 20 סנטימטר. כי ההתנגדות תהיה גם של מים. כנען כמובן תנועה בחלקים הנמוכים של האטמוספירה, לעומת החלקים הדלילים יותר של האוויר שנמצאים למעלה. מהירות תמיד קשורה במדיום, היא ביחס הפוך למדיום ההתנגדות. ואם זה נכון, אומר לנו אריסטו, אזי שבריק, תנועה בריק, אנחנו צריכים לצפות למהירות אינסופית. ולוגית, דבר כזה לא אפשר לעלות על הדעת. נכון, אין מהירות שהיא אינסופית. כל המהירויות אינסופיות. לכן הוא אומר להם, אתם טועים מהמהלך הלוגי הזה, אבל לא רק זה. הוא אומר שמרחב, הוא שואל שאלה, מהו מרחב? הרי כל הדיון שלנו פה הוא על מרחב, נכון? אנחנו משליחים גיאומטריה, אנחנו רוצים לראות איך אנחנו מסדרים את האובייקטים בטבע ואת היחסים ביניהם בצורה חוקית, של חוקתיות, חוקיות. והמרחב הזה, איך אפשר להגדיר אותו? כן, מהו המרחב? מה זה מרחב בעיניכם? הרי בלי מרחב וזמן אין לנו מדע, נכון? אלה שני המושגים, מושגי היסוד שממנו, מהם אנחנו מוצאים תיאוריות.
תיאוריות מדעיות. מה זה מרחב? מה הוא מרחב, חברים? שטח הקיום שלנו. סליחה? שטח הקיום שלנו. שטח הקיום שלנו נשמע מאוד... טוב, לא רק שטח קיום, אוקיי. מה הוא מרחב? מה מגדיר מרחב? אני אשאל שאלה. שאין לו גבול. האם אפשר לדבר על מרחב לפני המפץ הגדול? לא. למה לא? למה לא? מה לפני המפץ הגדול, רגע לפני, מה היה שם? מה היה שם שאנחנו קוראים לו יקום? האם אפשר לדבר על מרחב ועל הגבולות של היקום? אריסטו אומר שמרחב תמיד מוגדר על ידי האובייקטים שמכילים אותו. כן, אם יש אובייקטים, יש מרחב. אם יש כלום, יש ריק, כמו שאתם האטומיסטים אומרים, אז אין מרחב. אתם מדברים על כלום. סלח לי, זה חזרה לדיון של רמספלד. זה דיבור ממש על כלום, ועל כלום אי אפשר לדבר. אין אובייקטים, אין מרחב. ולכן הדיון שלנו על מרחב ועל אובייקטים, ולא יכול להיות ריק. וכמובן, תיאוריית הרצף. מכירים את החטא של זנון? מכירים את הפרדוקס הזה בטח. זנון אמר שאם אני יורה חץ, מחץ וקשר, למטרה, יריתי את החץ הזה והוא נע במסלול לעבר המטרה. נכון? ופגע במטרה. זנון אומר, עכשיו בואו נעזוב רגע את הסיפור הזה של התנועה וניצור קו רציף של התנועה הזו. ובואו עכשיו נחלק את הקו הזה לחלקיק הכי אינפיניטיסימלי, אם תרצו, פה. אוקיי? האם אנחנו יכולים להגיד משהו על התנועה של החץ בנקודה כל כך אינפיניטיסימלית שנמצאת פה? אתם יכולים להגיד משהו, שהוא היה במנוחה. נכון? הוא היה בדיוק כאן. הוא לא זז בנקודה הזו. בדיוק כאן היה החץ. אם זה נכון, אומר זנון, אזי ש... חיבור של כל הנקודות האינפיניטיסימליות האלה על המסלול מביא אותנו למסקנה שהחץ מעולם לא זז, הוא תמיד היה במנוחה. נכון? הגיוני, טענה מאוד הגיונית, וזה כמובן מחובר לטענה של האטומיסטים. אפשר למצוא חלקיק מאוד קטן שממנו אפשר להתחיל למדוד דברים. אריסטו מפריך את טענת הרצף הזו בכך שהוא אומר שקווים לא מודדים בנקודות וזמנים לא מודדים ברגעים אינפיניטיסימליים. קווים מודדים בקווים וזמנים מודדים בזמנים. אין לנו אטום של קו במרחב ואין לנו גם אטום של זמן. זה תמיד רצף של דברים. אבל כפי שאתם בטח יודעים, אריסטו לא היה הפילוסוף היחידי בזירה, תכף נגיע גם לאטומיסטים. האופי של היקום של אריסטו, אחד שיש לנו אתר שמתפשט בהכל, אתם יודעים מה זה אתר? את יודעת מה זה אתר, כי פעם הקשבת לרדיו הישראלי, נכון? סליחה, חווה? כן. רדיו ישראלי, מה פעם אמרו ברדיו? מעל? גלי האתר. גלי האתר. תחשבו, מושג האתר היה קיים עד לא מזמן, למרות שאלברט איינשטיין ניסה להפריך אותו לגמרי, או טען פשוט שהוא לא קיים. זה אבסורד, אבל חשבו שקיים מין חומר אלמנט חמישי כזה, חומר תווך שבו נמצאים כל הכוכבים. הרי פה יש לנו חומר שהוא אוויר בעולם התת-ירחי. מה יש שם בין הכוכבים? הוא אומר, יש שם אתר. בין הכוכבים יש אתר והנטייה שלו יהיה בכל מקום. הוא לא ייתן לשום דבר, כן? לגרום לכך שהוא לא יהיה שם. כמו שאמרנו עם האוויר, עם האובייקט, הוא יילחם כדי למלא את זה. אנחנו נרוקן ממשהו אוויר, הוא ייכנס חזרה בכוח האוויר, אם יהיה לו הזדמנות. כנ"ל גם האתר ביקום. הוא ינסה להתפשט בכל המקומות, הוא לא ייתן לשום אובייקט לתפוס את מקומו, ומכיוון שכך לא יכול להיות ריק. היקום בשבילו הוא גם סופי וסגור. כן, כי אם יש תנועה מעגלית, כי אם יש גבולות במרחב, אם המרחב מוגדר תמיד על ידי האובייקטים שנמצאים בו, זאת אומרת שיש גבולות ליקום הזה. ואם יש גבולות ליקום הזה, אפשר להגיד שהוא יקום סופי. יש לו סוף, סוף מבחינת גבול, אולי גם סוף מבחינת זמן, אבל לא במקרה של הכוכבים, מכיוון שהוא אומר שהיקום הוא נצחי, הקוסמוס הוא נצחי, הוא בלתי ניתן להשחתה.
אריסטו הוא זה שמסבך את כל התיאולוגים של ימי הביניים, בין אם הם מוסלמים או יהודים, בשאלה הגדולה של האם היקום הוא נצחי או נברא. בשביל אריסטו היקום הוא נצחי. מדוע? מכיוון שהתנועה המעגלית היא נצחית. לא יכול להיות שזה מתחיל מתישהו, כי אם זה התחיל מתישהו, היא חייבת להסתיים. האם אתם יכולים להגיד על תנועה נצחית של כוכב לכת מסוים, שהיא מעגלית, שיש נקודה בזמן שזה ייעצר? אי אפשר להגיד את זה, כי היא תנועה נצחית, ולכן גם אי אפשר להגיד שהייתה לזה התחלה. ולכן היקום הוא נצחי. הוא אומר גם שהיקום הוא כמובן גיאוצנטרי, כי כל החפצים שואפים להגיע למרכז כדור הארץ, כן? ולכן השם, כדור הארץ נמצא במרכז, ואמרנו שהאלמנט החמישי הוא האתר, זה החומר שיש בשמיים, והכוכבים עצמם עשויים לא מאדמה, רוח, מים ואש, אלא הם עשויים מחומר נצחי. כן? תחשבו שבעיניו הירח היה סוג של מראה שעליו השתקף, סוג של חומר מושלם, שעליו השתקפו קרני השמש והועברו לכדור הארץ. לא לחינם גלילאו נרעש כשהוא מרים את הטלסקופ לירח ורואה הרים וגאיות ועמקים ומכתשים, והוא אומר, וואו, גיליתי דבר גדול. אריסטו טעה בהכל. אבל היו גם, כמו שאמרתי, היו גם אטומיסטים. כמו שאמרתי, האטומיסטים הניחו שהעולם עשוי מחלקיקים ומריק, וזה מה שיוצר תנועה. אבל אז עולה השאלה הבאה. מה גורם ליצירתם של הגופים? מה גורם לאטום אחד להתחבר לאטום שני וליצור גוף מחומר מסוים? או גוף בעל צורה מסוימת? האטומיסטים נחלקו על השאלה הזו. האטומיסט המרכזי, הראשי והקודם, קראו לו דמוקריטוס. ודמוקריטוס הניח את הדבר הבא. הוא אמר שכל החלקיקים נמצאים במקומם בגלל המשקל שלהם, שהוא גם קובע את מהירות נפילתם לתוך הריק. כלומר, אם תיקחו למשל את החלקיקים שנמצאים, למה בלב כדור הארץ יש ברזל? הוא אומר, כי זה חלקיק מאוד כבד שירד עד למטה, והוא נפל, כשנפלו החלקיקים האלה לריק, הוא נפל הכי מהר שאפשר לפני כולם, ותפס מקום. החלקיקים האחרים, נגיד, מה שיש לנו פה בחלקים הנמוכים של האטמוספירה, חלקיקים מסוימים שהם כבדים יותר מהחלקיקים שנמצאים למעלה. ולפי המשקל של כל חלקיק נמצא מקומו. כי זה קבע את מהירותם בנפילה לריק. נכון? זה דמוקריטוס. אבל דמוקריטוס היה לו מתחרה אחר, אפיקורוס, שאתם הדתיים בטח מכירים אותו מהמשנה. והסיבה שאתם מכירים אותו מהמשנה זה בגלל שחלק מהרומאים בתקופה שהם שלטו בארץ ישראל, כן, האמינו באפיקורוס. מה שאנחנו יודעים על אפיקורוס בא דרך שני כתבים חשובים, אחד של קיקרו שהוא מנסה להפריך את אפיקורוס על מלכות הטבע, והספר השני של לוקרישיוס, כן, שהוא כבר אפיקורי לגמרי, והוא מנסה להעביר את המסרים שלו בצורה מאוד ברורה לקהל הרומאי, וחלק מהרומאים משוכנעים על ידי אפיקורוס. למה אתם קוראים למי שלא מאמין באלוהים אפיקורוס? מה זה כופר? במה הוא כפר בדיוק? אפיקורוס, להבדיל מדמוקריטוס, היה הרבה יותר דמוקרטי, מכיוון שהוא הניח את הדבר הבא. הוא אמר, טעות, חלקיקים נופלים לריק למרות משקלם השונה במהירות שווה. כן? מהירות שווה לגמרי. אם יש חלקיק כבד יותר מהחלקיק השני, נזרוק אותם יחד, הם יפלו בדיוק באותה מהירות ויגיעו לאותו מקום יחד. אז אם כך, ישאלו הדמוקריטיסטים, אז מה יוצר לנו מעמדות? מעמדות במיקומים. למה יש חומרים מסוימים במקומות מסוימים? ואפיקורוס עונה באופן הבא. מה מביא חלקיק להתחבר לחלקיק אחר? תקשיבו טוב, הרצון שלו. המקרה, פשוט מאוד, חלקיק רע, חלקיק ליד, אמר, וואו, בא לי להיות איתך, התחבר אליו, ויוצרים יחד גוף. הרעיון של אפיקורוס שכל הסדר בטבע מבוסס על מקריות, על רצון טוב, לא יותר מזה, אין פה סדר סימטרי, אין פה סדר של יופי, אין את ההשגחה שהיה לנו אצל אפלטון, ואנחנו קוראים לאפיקורוס כופר,
מכיוון שהוא כופר בהשגחה אלוהית, בין אם היא השגחה פרטית או השגחה כללית. אין השגחה לעולם, הכל מקרי לגמרי. הגופים נופלים למרות משקלם השונה במהירות שווה. מי שאחרי זה מוכיח את זה, אתם בטח מכירים את האגדה הגדולה על גלילאו שזורק את הכדורים מאותו מגדל, ומגלה להפתעתו שהם נופלים במהירות שווה. אפיקורוס צדק, לא רק שהם במהירות שווה, המהירות שלהם היא לא קבועה, אלא היא מתגברת, יש תאוצה. איזה רעיונות חדשים צומחים מאלה שמתחילים לחשוב על אפיקורוס כשהרעיונות של אריסטו מתחילים להגיע לבגרות, זקנות אם תרצו, ולהבשלה שמאפשרת את ההחלפה שלהם ברעיונות אחרים. אני חושב שבשיעור הזה הנחנו את היסודות לא רק להתחלתה של ההיסטוריה של המדע והפילוסופיה של המדע, אלא גם לתבניות חשיבה שאנחנו נמצא אותם לאורך הזמן. אנחנו נראה מדענים שמתכתבים, כן, לפעמים בגלוי עם אותם מקורות. הם יגידו, אריסטו טעה, אריסטו צדק, אפלטון זה האיש שלי, אני הולך איתו, אפיקורוס צדק, אפיקורוס טעה, דמוקריטוס צדק, דמוקריטוס טעה. אתם תראו אותם מתכתבים, דקארט יגיד, דמוקריטוס צודק. כן, יבואו אחרים יגידו, לא, אפיקורוס צודק. ניוטון יבוא ויגידו, אולי קצת אפלטון, היה לו משהו במה שהוא אומר. אתם תראו שהדברים, גלילאו יבוא ויגיד, אריסטו טעה בהכל, פחות או יותר. אתם תראו שכולם מתכתבים עם המסורת הזו, וכולם מנסים ליצור מדע חדש, שמבוסס או על הישענות, או על הפרחה של הגיבורים שדנו בהם היום. שאלות לפני שעוזבים. יפה, שיעור הבא, אנחנו כבר נצעד לעבר המהפכה המדעית ותחילתה, כמובן 1543, דה רבולוציוניבוס, ספרו המעולל של קופרניקוס, שכך אומרים, מתחיל את המהפכה המדעית, מזיז את השמש למרכז היקום ואותנו מכניס לתנועה מטורפת במרחב. להתראות.